שלום לכולם. היום אנחנו נדון בפרק 10 בספר. הנושא הוא חברות פי ומשפטי סילום. אז אנחנו בעצם נחקור את חברות סופיות, ובשלב ראשון נעסוק בחברות פי. חבורת פי היא חבורה שסדר שלה שווה לחזקה של מספר ראשון פי. זאת אומרת, המקרה הכי פשוט, אחרי המקרה שהחבורה היא מסדר פי ולכן ציקלית. לאחר מכן נדבר על חבורה סופית, כן, והמשפטי סילו ייתנו לנו אינפורמציה מאוד רבה על המבנה של חבורות כאלה. סילו, אני רוצה רק לציין שסילו הוא היה מתמטיקאי נורווגי מה... פחות או יותר מהמחצית השנייה של המאה ה-19. אז נתחיל בדבר ראשון, מחלקות צמידות. זהו כלי שמאוד יעזור לנו במחקר על, בחקירה של התכונות של החברות הסופיות. אז נניח שתי ג'י חבורה. כן, אז אנחנו יודעים שיש לנו יחס שקילות, יחס צמידות, כן, שמוגדר באופן הבא, כן, אם A ו-B הם איברים בחבורה, אז A שקול ל-B, צמוד ל-B, אם ורק אם קיים איבר G ב-G, כך שמתקיים ש-B שווה G מינוס 1 AB. כן, שני איברים האלה צמודים. זהו יחס הצמידות, והוא הוא, כפי שראינו בעבר, הוא יחס שקילות ב-G. אוקיי, נסמן ב-MA, כן, מחלקת השקילות או מחלקת הצמידות של A ב-G. זאת אומרת ש-MA זה בעצם אוסף של כל הצמודים של A ב-G, אוקיי? אז מכיוון שיש לנו יחס שקילות, אז אנחנו כבר יכולים לטעון כמה דברים. דבר ראשון, G הוא חלוקה, פשוט האיחוד הזר של המחלקות שקילות, זאת אומרת שהמחלקות שקילות מהוות חלוקה של G, כן? וזה חלוקה של G. דבר שני, מתי, מה קורה עם A במרכז? אז עם A במרכז של G, כן? אנחנו בעצם אפשר לבדוק בקלות שהמחלקה שלה מכילה איבר אחד ויחיד, שהוא האיבר עצמו. אם ורק אם, זה מאוד ברור. אז כתוצאה מכך, אנחנו יכולים להסיק את המסקנה הבאה, שבעצם מ-1 אנחנו מקבלים משהו יותר מפורט, שבעצם G הוא שווה ל-C של G, איחוד, של האיחוד של כל המחלקות עבור איברים של G שאינם במרכז, כן? כי כל אחד מהאיברים במרכז הוא מהווה בעצמו מחלקת שקילות. טוב, אז זה טוב מאוד בשלב זה. תכף נראה עד כמה דברים כל מה שאנחנו יכולים להסיק מ-3 מבחינת הסדר של G, כן? בשלב ראשון, כן, אחר כך נשפר, אבל אם אפשר להעיר שאם G חבורה סופית, כן? אז ניתן לומר בזכות 3 שהסדר של G זה בעצם הסדר של המרכז ועוד הסכום של הסדר של המחלקות שקילות, כאשר A לא במרכז. אוקיי, אז כפי שאמרתי, תכף נשפר את הנקודה הזאת. בינתיים אני אקרא לזה כוכבית. אוקיי, אז
המושג שקשור חזק מאוד למחלקת הצמידות, זה המושג של נורמליזטור. הגדרה, נניח ש-A ב-G, G חבורה כמובן, אז הנורמליזטור של A ב-G הוא מוגדר באופן הבא, זה אוסף של כל האיברים שמתחלפים עם A, כן? אני חוזרת, הנורמליזטור של A הוא אוסף של כל האיברים שמתחלפים עם A. שימו לב שאם אתם תקראו בספר אחר, בעיקר ספרים באנגלית, אז המינוח נורמליזטור בעצם לא בשימוש, משתמשים יותר במינוח של סנטרליזטור של A. כן? האמת שזה הגיוני, כי המרכז מרכז את כל האיברים ב-G, וכאן הנורמליזטור מרכז את A בכלל. טוב, אוקיי, אז מה ניתן לומר על N של A? אז קודם כל, N של A היא תת חבורה של G, ובית, תמיד N של A מכילה את התת חבורה הציקלית הנוצרת על ידי N של A. וזה פרט די שימושי, כפי שתראו בהמשך. טוב, אז עכשיו המשפט הראשון היום, שמשפט 10-1, שאומר לנו הרבה דברים. עם A ב-G, אני רושמת NA, מספר הצמודים של A ב-G. אז יש לנו נוסחה שמקשר את מספר הצמודים של A עם הנורמליזטור. והמספר, הנוסחה היא כזאת, N של A, זה בעצם האינדקס של הנורמליזטור של A ב-G. כן? לכן, ואם G סופית, אז אנחנו מקבלים שבעצם NA זה הסדר של G חלקי הסדר של הנורמליזטור של A, זה דבר ראשון, כן? ודבר שני, אז NA מחלק את הסדר של החבורה. אוקיי? אז כבר קיבלנו שתי תכונות חשובות, אל תשכחו, אגב, שבעצם NA זה הסדר של מחלקת הצמידות של A. אוקיי, אז קיבלנו כך שמחלקת, הסדר של מחלקת הצמידות של A מחלק את הסדר של החבורה, והמספר הזה, שהוא מספר הצמודים של A, הוא בעצם האינדקס של N של A ב-G. טוב, אז שאלה ראשונה, אנחנו נשתמש אולי עדיף שאני אעבור דף, שהכל יהיה מרוכז. אז בשאלה הראשונה, אנחנו נראה שימוש במה שראינו לפני רגע. אוקיי, נתונה, סיגמה, התמורה 1, 2, 3, 5, 6 ב-SN. מהו מספר התמורות המתחלפות עם סיגמה. אוקיי? טוב. אוקיי. אז איך אפשר לפתור את זה? בעצם אנחנו יודעים, כן, שתמורה מתחלפת, להגיד שתמורה מתחלפת עם סיגמה, זה להגיד בעצם שהיא נמצאת בנורמליזטור של סיגמה. זאת אומרת שאנחנו צריכים עלינו למסור את הסדר של הנורמליזטור של A, נכון? טוב, אז ראינו כאן משהו מעניין, כן? נוסחה שמקשרת את המספר הזה עם מספר הצמודים של A.
טוב, אז הסדר של n של a לפי המשפט 10-1 הוא בעצם הסדר של Sn חלקי Na, כאשר Na מספר הצמודים של, לא, A, סליחה, בכל מקום זה סיגמה בעצם. אוקיי. טוב, עכשיו מספר הצמודים של סיגמה, זה דבר שאנחנו כבר למדנו בעבר לחשב אותו, זה קל מאוד. אני מזכירה לכם ששתי תמורות ב-SN הן צמודות, אם ורק אם יש להן אותו מבנה ציקלי. לכן הבעיה היא עכשיו למצוא מספר התמורות בעלות אותו מבנה ציקלי כמו סיגמה. אז N סיגמה בעצם מספר התמורות ב-SN בעלות אותו מבנה ציקלי כמו סיגמה. טוב, אז זאת אומרת מהצורה ABC, CD, נכון? אוקיי, אז נספור. אנחנו ב-SN, אז יש לנו N איברים. יש לנו N אפשרויות לבחור את A. לאחר מכן, הרי התמורות הם, הגילים האלה הם זרים, אז נקרא את זה גם בחשבון. יש לנו n פה כפול n מינוס 1, מספר האפשרויות עבור b, כפול n מינוס 2, אלה אפשרויות לבחור שלשה abc. אבל אפשר לכתוב בשלוש צורות שונות, הגיל מעורר שלוש. לכן אנחנו מחלקים בשליש. לגבי CD, אותו סיפור. עכשיו נשארים n מינוס שלוש, n מינוס שלושה איברים. אז יש n מינוס שלוש אפשרויות לבחור את C, ו-n מינוס ארבע אפשרויות לבחור את D. עכשיו יש שתי צורות שונות לרשום את CD, ולכן אנחנו מכפילים בחצי. אז NA, N סיגמה, זה המספר הזה, זאת אומרת, נכתוב את זה יותר יפה, N סיגמה זה בעצם שישית של N כפול N מינוס 1, N מינוס 2, N מינוס 3, עד N מינוס 4. אוקיי, ולכן מספר האיברים בנורמליזטור של סיגמה הוא n עצרת חלקי n, n מינוס 1 עד n מינוס 4 כפול 6, זאת אומרת שהמספר הזה שווה ל-6 כפול n מינוס 5 עצרת. זהו מספר התמורות ב-SN שמתחלפות עם C. זה הכל. כן? אז ברגע שתראו את המילה מתחלפות, אז תזכרו שזה קשור לנורמליזטור, נורמליזטור מחלקות צמידות, והנוסחה שקיבלנו במשפט 10-1. טוב, אני רוצה לחזור עכשיו לחומר לימוד, וכאמור נחזור לנוסחה הזאת כוכבית, כן? עכשיו בעזרת 10-1 אנחנו יכולים לבטא אחרת את המספר הזה, ואנחנו מקבלים מכוכבית מתקבלת משוואת המחלקות, ככה היא נקראת, שבעצם הסדר של G הוא שווה לסדר של המרכז ועוד הסכום של האינדקסים של הנורמליזטור של A עבור כל A שלא ב-C של G. אז כמובן G סופית, יש מספר סופי של מחלקות, וכאן מדובר על סכום סופי.
כן, אפשר לקחת נציגים, A1 עד AK, ולרשום זאת בצורה של סכום סופית. אוקיי, אז נראה מיד שימוש בנוסחה הזאת של ה-2. אוקיי, TG חבורה, הוכח שכל תת חבורה נורמלית של G היא ייחוד של מחלקות הצמידות שלה. האמת היא שכאן אנחנו נשתמש רק בכוכבית, אנחנו לא צריכים לעבור לסדרים, מספיק עם הנוסחה הקודמת. טוב, אז זהו תרגיל קל, אבל אני רוצה לציין, אני מציינת אותו, כי הוא שימושי, כן? צריך להבין, כן, כבר היינו בעבר שחבורה, תת חבורה היא נורמלית, אם ורק אם היא מכילה את כל הצמודים של איבריה. אז זה בדיוק אותה תכונה שמופיעה פה, רק בקונטקסט אחר ובשפה אחרת. אוקיי, אז TH, תת חבורה נורמלית של G. אנחנו רוצים להוכיח ש-H היא בעצם האיחוד של מחלקות הצמידות של איבריה, שלה. טוב, אז כפי שראינו, מהתכונות של התת חבורה הנורמלית, אנחנו יודעים ש-H מכילה את כל הצמודים שלה, ולכן נקבל את התכונה הזאת. אז קודם כל נניח, דבר ראשון, נניח ש-A ב-H, אז לכל G ב-G, G גדולה כמובן, G מינוס 1 AG שייך ל-H, כי H נורמלית ב-G. לכן אנחנו מקבלים ש-MA, כן, מוכלת ב-H. כן? זה לכל A ב-H. צד שני, A ב-H, אז כמובן A שייך ל-MA, ולכן H מוכל באיחוד של כל ה-MA, כאשר A ב-H. לסיכום, אנחנו הוכחנו שבעצם H שווה לאיחוד של MA כאשר A ב-H. כן? כמובן, כאן דילגתי על שורה, אבל זה ברור שאם זה נכון לכל A, אז כמובן, כן, אפשר להוסיף כמובן שהאיחוד של ה-MA מוכל ב-H. בגלל שזה נכון לכל A. וכך הוכחנו את הטענה. טוב, אז נעבור עכשיו לנושא השני, חבורות פי ומשפט קושי. טוב. אוקיי, אז קושי עסק בהרבה תחומים, כן? אני בטוחה שכבר פגשתם אותו באנליזה, ועכשיו הוא הוכיח משפט מאוד שימושי באלגברה, בתורת החבורות, לפחות אחד, אז שאנחנו רואים היום. אז קודם כל אני רוצה לסכם כמה דברים, כן? א', מה זה חבורת פי? חבורת פי היא חבורה סופית שסדרה הוא חזקה
של מספר ראשוני. יכול להיות 0, זאת אומרת שהסדר של G הוא P בחזקת N, N גדול שווה ל-0, מספר ראשוני P. כן? זאת אומרת שזה כולל את התת חבורה הטריוויאלי E. זאת חבורת P. אוקיי, אז מה אפשר לומר? אז הדבר הראשון והשימושי מאוד זה המשפט 10-3, שאומר שהמרכז של חבורת P הוא לא טריוויאלי. אז באמת בעל ערך רב. אז המרכז של חבורת P לא טריוויאלי. זאת אומרת, שונה מ-E. ולכן מכיל לפחות P איברים. כי הרי זה, המרכז הוא תת חבורה של G, ולכן הסדר של המרכז מחלק את P בחזקת N. טוב, עוד תכונות, ג' משפט קושי. הוא אומר את הדבר הבא, אם G חבורה ו-P מספר ראשוני, כך ש-P מחלק את הסדר, חבורה סופית כמובן, סליחה, אשר מחלק את הסדר של G, אז קיים ב-G איבר מסדר P. זה מאוד מעניין, כן? זה מאוד מעניין, אם זה רלוונטי, כן? לכל חבורה סופית, אם חבורה מסדר 90, אז בהכרח מכילה איבר מסדר 5, כן? למשל. 5, ד', סליחה. אז אנחנו בעזרת משפט קושי, אנחנו מקבלים בוחן נוסף לחבורת P. נניח ש-P מספר ראשוני. אז G חבורת P, אם ורק אם כל איבר בה הוא מסדר שווה לחזקה של P. טוב, אוקיי. אז עכשיו אנחנו כבר מסודרים מספיק כדי להשתמש בצורה מעניינת במשוואת המחלקות. אז בשאלה הבאה, שאלה 3, ככה, נניח ש-G חבורת P, ונניח ש-H היא תת חבורה נורמלית של G, לא טריוויאלית. הוכח ש-H חותך את המרכז באופן לא טריוויאלי. אוקיי, אז הוכחה. המרכז, אנחנו רוצים להוכיח שבמרכז יש איברים שונים מ-E. זאת אומרת שכאן יש לנו חיתוך של שתי תת חבורות של G, אז לכן זה תת חבורה של G, ולכן הסדר של החבורה הזאת צריך להיות לפחות P, כן? ויותר מזה, צריך להיות, על פי משפט לגרנז', צריך להיות חזקה של P, כי G היא חבורת P, כן? זאת אומרת שהסדר של G זה P בחזקת N, כן? אז מה שאנחנו צריכים להוכיח, שהסדר הזה הוא גם חזקה של P. טוב, אז כאן באמת
אנחנו מתבקש להשתמש במשוות המחלקות או בצורה כוכבית או בצורה עם הסדר, אבל זה הדרך באופן ברור, בעצם להשתמש בשתי הצורות. אוקיי, אז לפי כוכבית אנחנו יודעים ש-G הוא האיחוד הזר של C של G ושל המחלקות MA, כאשר A ב-G, A לא במרכז. טוב, אז עכשיו H, אני יכולה לכתוב אותו כחיתוך של G ו-H. ולכן אם אני אקח את החיתוך בצד ימין, אני מקבל את H חיתוך C של G, איחוד, איחוד של H חיתוך MA, כאשר A לא ב-C של G, ו-A ב-G. טוב, אוקיי, אז אנחנו מרוכזים בחלק הזה של האיחוד. אז מה אפשר, לומר? קודם כל, אם אנחנו מסתכלים פה, כן, יש לנו כאן ייחוד של החיתוך של מחלקה, מחלקת צמידות של A עם H. אז מה האפשרויות? אז מסתבר, מה יכול להיות החיתוך? אז החיתוך יכול להיות ש-H לא חותר עם MA. כן? או זה קבוצה ריקה או מה? אם יש איבר בחיתוך, אז זה אומר שהאיבר הזה הוא ב-H. אבל להגיד שהוא ב-H, להגיד וב-MA, זאת אומרת שיש H מכיל חלק מהצמודים של A. אבל ראינו קודם, כן, ש-H נורמלית, אז היא מכילה את כל הצמודים של איבריה. זאת אומרת, בגלל ש-H נורמלית, H מכילה את כל, עוד פעם, אנחנו רושמים את הטענה הזאת, הצמודים של איבריה. ולכן, בפרט של A, כן? עבור כל A. אז ברגע שהחיתוך לא ריק, אז זה MA את כולו. ולכן הנוסחה שהיה לנו בשלב הקודם, ניתן לרשום בצורה יותר פשוטה. כאן זה יהיה באמת A לא שייר ל-C של G, אבל A ב-H. כי כל האלה, כך ש-A לא ב-H, אם A לא ב-H, אז אנחנו מקבלים שהחיתוך הוא ריק. לפי מה שסיפרנו לפני רגע. לכן אנחנו מקבלים ש-H זה בעצם האיחוד הבא, המרכז, החיתוך של המרכז ו-H, איחוד, האיחוד של החיתוך של H עם MA, אז אמרנו שזה רק MA, כאשר אני עושה את הסכום על האיברים שאינם במרכז ונמצאים ב-H. טוב, אז התקדמנו טוב מאוד, כי עכשיו אנחנו יודעים לגבי הסדר הרבה דברים. אם אנחנו עוברים לסדר, אנחנו מקבלים, כן, זה משוות המחלקות בעצם עבור H, שבגלל שיש לנו איחוד זר, זה הסדר של C של H חיתוך, C של G חיתוך H, ועוד הסכום, כן, כי האיחוד זר, אז זה הסכום של הסדר של ה-MA, כן, עבור כל האלה שהם לא במרכז, אבל כן ב-H. כן? לא רואים טוב, אני אנסה לכתוב את זה בצורה יותר ברורה.
A. נו, למה זה לא ברור? טוב, לא במרכז, אבל כן ב-H. אוקיי, אז אנחנו יודעים עכשיו ש-P מחלק את הסדר של H. אנחנו גם יודעים ש-על פי זה מסקנה מ-10 1, שבעצם הסדר של MA מחלק את הסדר של החבורה. היא מחלקת את הסדר של החבורה, וזה לא קבוצה ריקה, אז זאת אומרת ש-P, שיש לפחות P איברים, זאת אומרת ש-P מחלק את הסדר של MA. ואם כן, אז אנחנו מקבלים שהסדר של C של H ריטור H, שווה לסדר של H פחות הסכום של הסדר של MA, כאשר A לא ב-C של G ו-A ב-H, כן? אז P מחלק את המספר הזה, ולכן P מחלק את המספר בצד שמאל, זאת אומרת שהחיתוך לא ריק, לא טריוויאלי. טוב, אז אם אנחנו חוזרים קצת על מה שעשינו, ראינו הרבה דברים שבעצם הדבר הראשון זה משוואת המחלקות, או בצורה קבוצתי או בצורה מספרית, כן? עם מסדרים. ראינו גם שאם יש לנו חבורה נורמלית, תת חבורה נורמלית ב-G, אז זה מה שניתן לומר על מחלקת הצמידות עבור כל אחד מהאיברים של G. ובסוף התכונה של החיתוך של H, כל תת חבורה נורמלית ב-G, עם G עם חבורת P, כל תת חבורה נורמלית חותכת את המרכז באופן לא טריוויאלי. טוב, אז זהו לגבי החבורות P. אני אסיים את הנושא עם דוגמאות של חבורת פי. אני אתן שלוש דוגמאות שונות של חבורת פי, וכאשר פי יהיה 2. נראה שלוש חבורות, 2 חבורות פי, כאשר פי שווה 2, כולן מסדר 8, נתחיל בראשונה, הכי פשוטה, זה C8, כן? חבורה ציקלית מסדר 8. ב', אחד שאנחנו מכירים טוב, זה D4, כן? היא חבורה דיאדרלית, כן? גם מסדר 8, זה בעצם הסימטריות של הריבוע. שתיהן לא איזומורפיות, אחת קומוטטיבית, השנייה לא, ואחד מסוג אחר, G, זה כל המטריצות 3 על 3 מהצורה הזאת. כאשר ABC בשדה הסופי בעל שני איברים, שאני רושמת F2, כן? F2 אפשר גם לרשום Z חלקי Z, שני Z, זה אותו דבר, אבל מקובל לרשום את השדה בעל שני איברים, כולם, כל השדות משדה ראשון איזומורפיים זה לזה, ולכן מקובל לרשום אותו ב-F2. אוקיי, אז זו חבורה, כמובן כפלית, כן?
חבורה כפלית, אפשר לבדוק את זה בקלות, אין שום בעיה. ומספר האיברים הוא 8, כי יש שתי אפשרויות לבחור כל אחד מהמקדמים בחבורה. כן? ולכן אנחנו מקבלים שהסדר של G שווה ל8. טוב, אני מזמינה אתכם לחשוב למה יכול להיות G איזומורפית, אם היא איזומורפית לאחד מהן או עם מסוג אחר. טוב, אוקיי. נעבור לשאלה נוספת, וכך נסיים את החלק הראשון המוקדש למחלקות צמידות ולחבורות פי. אז שאלה הבאה, וזה בעצם עוד שאלה, שאלה 4, לקוחה מהמבחנים, כן? מאחד המבחנים שהיו. נניח שג'י חבורה מסדר פי בחזקת 3, כאשר פי מספר ראשוני. הוכח שג'י טאג שווה למרכז. אני מזכירה לכם שג'י טאג זה חבורת הקומוטטור של ג'י. אז יש לנו חבורת פי, באופן יותר מדויק, כן? הסדר של פי הוא פי בשלישית, והתרגיל טוען שבמקרה כזה, אז חייב להתקיים השוויון, שהחבורת הקומוטטור זה בדיוק המרכז. טוב, אז אירוסים. אז המחשבה הראשונה זה כמובן לכיוון של חבורת פי, מרכז. יש לנו משפט מאוד חשוב. המשפט שראינו לפני כמה רגעים שאומר שהמרכז של חבורת פי לא טריוויאלי. אז נראה לכיוון הזה. כן? אז ידוע שהמרכז של חבורת פי אינו טריוויאלי. שכחתי הנחה חשובה שבעצם היא לא קומוטטיבית. אז אינו טריוויאלי. לכן, מה האפשרויות עבור הסדר של G? אז זה תת חבורה של G, לכן הסדר שלה מחלקת את סדר החבורה. אז אפשרויות הן, כיוון שהיא לא טריוויאלי, אז זה יכול להיות פי, פי בריבוע ופי בשלישית. אבל פי בשלישית אני כבר יכולה למחוק. זה לא יכול להיות, כי לפני רגע הוספתי ש-G לא קומוטטיבית. אוקיי, ואם זה שווה לפי בשלישית, C של G שווה לכל החבורה, כמובן. לכן נותרות שתי אפשרויות בלבד. או הסדר של G הוא P, או P בריבוע. טוב. אוקיי, עכשיו ננסה לעשות את הקשר עם חבורת הקומוטטור. מה אנחנו יודעים על חבורת הקומוטטור? שבעצם חבורת הקומוטטור היא תת חבורה נורמלית של G. ודבר שני, ש-G, המנה G על G tag חבורה אבלית, וכל תת חבורה של G, כך שנגיד H נורמלית, כן? כל תת חבורה H נורמלית של G, כך ש-G על H נורמלית, אני חוזרת, אם עבור H נורמלית ב-G ו-G על H אבלית, אז אנחנו יכולים להסיק ש-H מכילה את G tag. אז מה אפשר להגיד על G חלקי C של G? הסדר של G חלקי C של G יהיה או לפני רגע, כן? קיבלנו שזה C P או P בריבוע עבור הסדר של C של G, אז לכן אנחנו מקבלים שהסדר יהיה P בריבוע או P, כן?
כי הסדר של C של G הוא P או P בריבוע. טוב, זאת אומרת שבשני המקרים G חלקי C של G קומוטטיבית. כאן אני משתמשת בלמה שמוספיה בספר, או אולי שאלה. טוב, לא רשמתי, אבל למה או שאלה, תוכלו לבדוק בספר, שאומרת את הדבר הבא, אם P מספר ראשוני, אז כל חבורה מסדר P בריבוע היא אבלית. אני חושבת שזו שאלה בעצם. בסדר? אז כל חבורה מסדר P בריבוע היא אבלית. זאת אומרת, כל חבורה מסדר 25 היא אבלית, חבורה מסדר 49 היא אבלית וכולי. זה דבר ראשון. אז לכן, במקרה הראשון יש לנו חבורה אבלית. במקרה השני, יש לנו גם כאן חבורה אבלית, כי זה חבורה ציקלית. טוב, אז לכן, G טאג מוכל ב-C של G. זה התכונות של חבורת הקומוטטור. טוב, אז כך התקדמנו, ואנחנו מקבלים שבעצם G טאג, לסיכום, G טאג מוכלת ב-C של G, זה דבר ראשון. מה עוד? אם הסדר של C של G שווה P, אז מה נוכל להגיד? אם הסדר הזה שווה P, אז בעצם, מכיוון ש-G טאג היא תת חבורה של C של G, אז הסדר של G טאג מחלק את P. אז לכן, הסדר של G טאג יכול להיות או 1 או שווה ל-P. אם G טאג שווה 1, זה אומר ש-G טאג שווה ל-E, וזה קורה אם ורק אם G אבלית, וזו סתירה לנתון. אוקיי, לכן הסדר של G טאג הוא P, ו-G טאג מוכלת ב-C של G שבעצמה היא מסדר P, אז יש רק מסקנה אחד, G טאג שווה C של G. וכאן סיימנו את המקרה שבו הסדר של G שווה ל-P. טוב, אז אנחנו צריכים עכשיו לטפל במקרה האחרון, שבעצם הסדר של C של G הוא P בריבוע. טוב, אז מה עושים? טוב, נעשה כמו קודם, כן? נסתכל על המנה C על C של G. אז המנה הזאת היא מסדר P, ולכן זו חבורה ציקלית. טוב, אז מה אפשר לומר אם יש לנו על G, אם המנה היא חבורה ציקלית? אז נחקור, נסמן G על C של G כחבורה נוצרת על ידי איבר A כלשהו ב-G, ושיהיה לנו יותר נוער, במקום לסחוב C של G, אני ארשום K במקום C של G. אז המנה הזאת היא בעצם מהצורה הרשומה כאן. זאת אומרת שכל איבר אפשר לרשום בצורה הבאה, שבעצם G הוא האיחוד של AIK, כן? כאשר A
מ-0 עד פי מינוס 1, כן? מפני שהמנה היא מסדר פי. אז כאן יש לנו גם כאן יחס שקילות, ולכן G הוא איחוד של האיחוד זר של המחלקות שלו. טוב, אז בעצם אנחנו נראה שאם הדבר הזה מתקיים, כאשר K כמובן הוא המרכז, טוב, אז G הוא האיחוד הזר של המחלקות המתאימות, המחלקות לפי היחס שקילות הידוע. טוב, אז נוכיח ש-G היא בעצם קומוטטיבית. אז ניקח שני איברים X ו-Y ב-G, אז אפשר לרשום אותם בצורה A, I, K, נגיד, K1, ו-Y שווה A, J, K2, כאשר K1 ו-K2 ב-K, וברור ש-I הוא בתחום הזה. אז XI, XY שווה ל-AI K1 כפול AJ K2, אז זה חישוב מאוד שגרתי. אני רוצה להעביר את זה לצד השני. אז K2 הוא במרכז, אז אני יכולה להעביר אותו קדימה. אז אני מקבלת A K2, AI K1, AJ. עכשיו K1 הוא גם במרכז, אז אני יכולה להעביר אותו לצד ימין, AI, AJ, K1. I ו-J מתחלפות כי אין חזקות, אז אנחנו מקבלים K2, AJ, AI, K1. ושוב, בגלל ש-K2 במרכז, אני יכולה להעביר AJ בצד שמאל, ולכן אנחנו מקבלים ש-XY שווה, רק שנייה, אני מעבירה את זה לצד שמאל, ואני מקבלת AJ K2, AI K1, עם סוגריים במקום הנכון, וזאת אומרת שזה YX. ולכן G אבלית, לכן לא ייתכן שהסדר של G יהיה שווה לפי בריבוע, ולכן רק המקרה הראשון מתקיים ומתקבל התוצאה שרצינו, שבעצם המרכז שווה לחבורת הקומוטטור. זהו. אז בזה סיימנו את החלק הזה על חבורות פי ומחלקות צמידות. כמובן, אני עוברת על חלק מצומצם של החומר. אני מזכירה רק את הדברים המרכזיים. וכמובן להשלים ולפתור את התרגילים הרבים שיש בספר. וזה נסיים.